שלום וברכה. הרבה אנשים הולכים לים בימי החופש, ובים כמובן אוכלים כל מיני מאכלים וכדומה. אז כמובן שנוצרים כמה שאלות שצריך לשאול. דוגמה, הרי בים לא מתלבשים בגדים רגילים, שמים בגד ים, אבל לא חייב גם לשים כיפה בתוך הים. סוף סוף זה מקום מיועד לשחות בו, לא שייך לשחות עם כיפה, אז אם כן מורידים את הכיפה. אבל צריך לדעת, כאשר אדם רוצה לברך כל ברכה, בשולחן ערוך כתוב שחייב לשים עליו כיפה. לכן, כשרוצה לברך ברכה מסוימת, צריך לדאוג שיהיה לו כיפה על הראש או כובע על הראש. ישנו פתרון, מי שהכיפה רחוקה, או נגיד הכובע הוא רחוק, והוא רוצה לשתות, ישנם שני פתרונות שאפשר. או אם יש לו חולצה, הוא יכול לשים חולצה על הראש, זה גם מהווה כיסוי ראש, וכך לברך, או יכול לבקש מחברו שיניח ידו על ראשו, ובכך הוא יוכל לברך ברכת הנהנים. זה טוב, כמו שאמרנו, כאשר רוצים לברך. אין בעיה לאכול בים, אולי יחששו משום האוכל בחוץ, דומה לכלב, פסול לעדות, מה שחז"ל אומרים, כתבו הפוסקים, מקום המיועד לכך, וים זה מקום מיועד, כולם אוכלים, כולם שותים, אין בזה בעיה של האוכל בחוץ, ולכן מותר, אבל כמו שאמרנו, צריך שיהיה עם כיסוי ראש. מה לגבי ברכת המזון? ברכת המזון צריך להיות יותר מכובד. אומנם ברכות הנהנים אפשר לברך בלי חולצה כשאדם נמצא בים, אבל ברכת המזון צריך להיות יותר מכובד. כתבו הפוסקים כאשר אדם רוצה לברך ברכת המזון בים, כדאי שיהיה ברכת המזון לכתחילה עם בגדים כמו שאפשר, אבל אם אי אפשר לשים בגדים, זה טורח, ללכת לשים בגדים, להוציא, להחליף, לפחות שידאג שיהיה עליו חולצה שיהיה מכוסה בפלג גופו העליון, לא רק התחתון, פלג גופו העליון, ויברך ברכת המזון.